בשביל מה מקרא ביקורים? בשביל מה מצוות ביקורים? שמה תאמרו, הכהן צריך לאכול, צריך להביא לו. אבל ביקורים, אין לזה שיעור. תאנה אחת שביקרה. ולמה צריך מקרא ביקורים? הבאתי לך תאנה. ולמה כל עם ישראל עולה? ואפילו איפה שהם עוברים קמים בפניהם. מה העניין בזה? אומר רש"י, ואמרת על הפסוק, ואמרת אליו רש"י, שאינך כפוי טובה. וכן בהמשך, ארמי עובד אבי, רש"י מזכיר חסדי המקום. אם כן, זה מצוות הכרת הטוב, שצריכה הרבה מאוד טיפול וטיפוח, כי אנשים מזלזלים במידה הזאת. הם לא מכירים טובה. לפעמים אפילו מחזירים רעה תחת טובה, מה שנקרא שנאת המיטיב, שזה מנגנון פסיכולוגי של גאווה. כי אם אני חייב לשני, אז הוא יותר ממני, אני פחות, וזה. ולכן, שנאת המיטיב. אנשים לא מכירים טובה. אנשים אוהבים לתבוע. לא אוהבים להודות. אנשים מתייחסים אל הזולת כמו אל צלחת חד פעמית. משתמשים בו, זורקים אותו. הראשון שחטא בכפיות טובה זה האדם הראשון. כלומר לנו שזה נעוץ בטבע האנושי. האישה אשר נתת לי, היא נתנה לי מן הפרי. רש"י כאן כפר בטובה. הוא בא בטענות שהשם נתן לו אישה. הרי זה המתנה הכי גדולה שבעולם. כל השרוי בו לא אישה, השרוי בו לא ברכה. כפוי טובה. היא נתנה לי. לפעמים אישה אומרת לי, בעלי כפוי טובה כלפיי. אמרתי, זה סימן טוב. שהוא צאצא של אדם הראשון, ולא צאצא מן הקוף, אז הוא דומה לאדם הראשון. וקוף הוא כפוי טובה או לא? זה נושא אחר. קושיה. מה פירוש כפר בטובה? הוא אמר אמת. האישה שנתת לי היא. אומר הפלא יועץ, צריך לזכור את הטוב ולשכוח את הרע. הרי אדם עושה לך גם טובה, גם רע. הוא רק בן אדם. אז אתה צריך לזכור את הטוב
ולשכוח את הרע. אומר הפלא יועץ, אפילו אדם שעשה לך טובה פעם אחת בחיים, יזכור את זה עד עולם. אפילו עשה לו רעה רבה. זה לא המצאה של הפלא יועץ, תנא דבליהו י"ח. כל הסועד עם חברו אפילו פת במלח ורק תמרים גרוגרת, ואפילו טובל עמו בציר, נותן לו קצת רוטב, אף על פי שיש לסועד 100 סעודות כל יום, הוא עושה סעודות עשירות, והאדם הזה נתן לו איזה פת במלח וגרוגרת, אפילו אחי יחזיק טובה לחברו. זה פותר הרבה בעיות בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. אדם כועס על אשתו, לא בישיבה הזאת, בישיבות אחרות, אין לו הכרת טובה, הוא שכח את כל הטובות שהיא עשתה. כן? אם הוא זוכר כל הטובות שאדם עשה לו, זה יתפוס אותו כל הראש. הלוואי, אלו יהיו הבעיות שלנו. אבל זה לא חייב להיות נקודתי, זה יכול להיות כוללני. אדם עשה לי טובה, אז אני מכיר לו טובה, אז אני מיליון טובות, אני מכיר לו טובה עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. פעם נסעתי באוטובוס, שמעתי שיר באנגלית, לא זוכר כל המילים, רק 2-3. Thank you very much, thank you very much, thank you very much. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. עוד דוגמה, נפשנו קצה בלחם הקלוקל. זה לחם קלוקל המן, שיש לו כל הטעמים שבעולם, ולא צריך לומר באמצע אספקה, אז מבין מן. נופל ישר מן השמיים לצלחת, וזה לחם קלוקל. וגם זה לחם שלא צריך ללכת לשירותים, כמו חייל ששוכב מערב 3 ימים ומקבל כדור, הוא לא צריך שירותים. פה קיבלו כדור ל-40 שנה, לא צריך שירותים. ועוד אתה מתלונן. ספר החינוך ל"ג אומר, זה הטעם של כיבוד אב ואם, הכרת טוב. גם גוי, זה ל"ד מצוות בני נוח, צריך להיות יהודי בשביל הכרת טובה להוריו. איך הוא אומר? ההורים כל כך לא זוכר. חסד שהולידו אותו ואחר כך טיפלו בו מתוך, אומר ספר הרימו, שיש לו הכרת טובה להוריו, לבני אדם, הוא יגיע להכרת טובה לשם. והכרת טובה לשם זה יסוד עבודת השם. כמבואר בספר הראשי של מוסר, הלא הוא ספר חובות הלבבות, הוא אומר, כל הספר הזה זה בירור של הכרת הטוב. כל הספר הזה בצורה כזאת, בצורה אחרת.
קודם שאלנו, וקוף יש לו הכרת הטוב. לא שאלתי, אבל ידע שור קונהו וחבור אבוס בעליו. עיין מהר"ל בהתחלת ספר נצח ישראל. השור הוא עובד קשה, חורש, חורש, ממושמע. הכרה טובה. והחמור, אבוס בעליו. החמור עובד מאוד קשה. מי שעובד כמו חמור. מי שעושה לו צרות, הוא בועט בו. מי שעושה לו טובות, הוא מוסר את הנפש. הוא בעל החיים היחיד שיודע לטפס בהרים. אני לא מדבר על כל מיני איילות שקופצות מסלע סלע. בעל חיים מועיל שיכול לסחוב דברים. יש באירופה, בצבאות אירופה, יחידות בצבא, מטפסי הרים, אלפים, 4,000 קילומטר, מטר, יחידות אלפיניות. כל הציוד סוחבים על חמורים. מקלפ מרכיבים על חמור. חיילים לכל דבר, חוץ מזה שיש להם כובע כזה ירוק עם נוצה. אחרת אין חלוט לזה שהם חיים, חיילים מטפסי הרים. יש סיפור, לא זוכר איזה סופר, של אדם, מלך או לא יודע, אפיפיור, היה לו פרד שהוא מאוד אהב אותו. טיפל בפרד, הפרד עזר לו, ישב לידו, והיה שם אחד מהשרים, מחניף למלך. כל פעם הביא לפרד איזה גזר, איזה משהו, איזה משהו. אבל הוא היה צבוע. כשהמלך נסע למלחמה, אמר לו, טפל בפרד. ואז הוא התעלל בו, הציק לו עד מוות. הפרד לא אמר כלום. בסוף המלך חזר, עשה חגיגה גדולה, הלביש את הפרד בחולצה לבנה, עמד לידו, לפני החלון, עבר מאחור השר, הפרד בעט בו בשתי הרגליים, נפל דרך החלון והתרסק. מגיע. וכן אתה רואה, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. אני לא מדבר על הכלב, כמה הוא נאמן. אז אתה רואה, גם בעל חיים יש לו הכרה טובה. נזכרתי סיפור של איזה סופר לטיני, אני חושב טקיטוס, עבד ברח מרומא. עכשיו, עבד שבורח, הורגים אותו. ברח, לא זוכר, איפה? לאפריקה. נכנס, הלך במדבר, נכנס למערה. פתאום נכנס אריה. זה המערה של אריה. אבל אריה לא טרף אותו, אלא דחף לו את היד ככה, שיראה. היה לו קוץ תקוע שהוא לא צריך להוציא. הוציא את הקוץ, אריה לא עשה לו כלום, הלך. חזר 10 דקות, הביא לו בשר. כמובן אפשר לאכול בשר חי. שם על המערה, בשמש, אכל. ככה, שבוע, שבועיים, טוב, אבל זה, ככה אפשר לחיות. חזר לרומא, נתפס, נידון, לאכול בקרקס. הביא אותו לקרקס, אריה אימתני קפץ עליו, ברגע האחרון עצר וליטף לו את היד. וכל הקהל צעק, והקיסר אמר, מה צריך להיות? זה האריה שהצלתי. כל הקהל צעק, חנינה, חנינה, אמר הקיסר, אני נותן לך חנינה ואני נותן לך את האריה. הלך ברחוב עם האריה עם חבל, ואנשים אמרו, זה האדם שהציל אריה וזה האריה שהציל אדם. לכן
שאלנו, גם בעלי חיים, אני לא מדבר על תולעים, אני מדבר על היונקים העליונים. משה רבינו לא רצה לחזור למצרים, התווכח עם ריבונו של עולם. אומרים חז"ל, אתה יודע למה? המצרים נתנו לו הכנסת אורחים. הוא לא רוצה לעשות להם דבר כזה. השם לחץ, לחץ, בסדר, הלך. מלחמת מדיין, השם אמר לו, לך, הוא לא הלך, שלח אחרים. מה שצריך להיות? הוא חז"ל, הכנסת אורחים במדיין. הוא לא יכול לעשות להם דבר כזה. שאחרים ילכו. אף על פי שהמצרים, לא תתעב מצרי, כי גר הייתה בארצה. בתור הכנסת אורחים אפשר למצוא משהו יותר טוב, אין ספק. אבל כן יכניסו אורחים, כן או לא? כן. אז שתוק. כי לא היה לך מקום אחר איפה להיות. מקום אחר היית מת מרעב. הכנסת אורחים. יותר מזה, השם אמר למשה רבינו, מכה ראשונה, דם, ארון, צפרדע, ארון, כינים, ארון. הוא לא יכול להכות את המים בדם, הרי המים הצילו אותו. הוא לא יכול להכות את הנהר ודם בצפרדעים, הנהר הציל אותו. הוא לא יכול מכת כינים, כי לקח מאפר התנור, כבשן, זרק למעלה. אבל האפר הציל אותו, המצרי, ויתמנהו באפר. מה זה קשור? וכי זה אותם מים? וכי המים יש הכרה טובה למים? יש הכרה טובה ל... אפר של הכבשן, וכי הוא כיסה אותו באפר הכבשן, בחול, לא עשית מי חול, אפר כבשן וזה, מה זה כבר טירוף. וכאן אתה לומד שהכרת טובה זה לא רק מצווה בין אדם לחברו, זה בין אדם לשם. ולכן גם המצרים, גם המדיינים, גם המים, גם לכלב תשליכון. כשיצא מצרים לא חרץ כבל בשונה. ופטר חמור, החמור סחבו לנו את כל הציוד, אבל זה לא אותו חמור, אלא בן אדם לשם. גם בן אדם לחברו, גם בן אדם לשם. אמר איש מצרי בנות יתרו, איש מצרי הצילנו. מי זה האיש המצרי? משה רבינו. אומר המדרש לו, האיש המצרי זה המצרי שמשה רבינו הרג, ובזכותו הוא יצר לברוח והציל את בנות יתרו. כנראה סיפר להם למה הוא פה. האיש המצרי שמכה איש עברי, הוא הציל לנו. זה כבר עובר כל גבול. אבל הוא סתם רשע מרושע והוא לא עשה כלום. וזה לא משנה. מצווה בין אדם לשם. שאלה. ומצווה בין השם לאדם? כן. זכרתי לך חסד נעורייך,
אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. הלכנו במדבר, היה קשה ללכת, והלכנו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני זוכר לכם את החסד. מי אומר את זה? ירמיהו. מתי הוא אומר את זה? לפני כל נבואות החורבן הנוראות. נבואות חורבן נוראות, אין מה לעשות. אבל הקדוש ברוך הוא זוכר חסד הנבואים. חסד שאנחנו עשינו. עד כדי כך. סיכום. היה אפילו אחד פסיכיאטר צרפתי, יהודי. בארץ, אף אחד לא מכיר אותו, אני לא יודע למה. שאלתי הרבה פסיכולוגים, לא מכיר. כולל פסיכולוגים צרפתיים. קראו לו הנרי ברוך. הנרי ברוק. הנרי ברוך. הוא התמנה מנהל בית החולים למשוגעים הכי גדול בצרפת, שנקרא שרנטון. שרנטון. והוא, שם הכל היה הפקרות, בלגן, עשה סדר. הוא המציא שיטה להבחן את המשוגעים בדרגת השיגוע. הכרת טובה. שאלון. מישהו, אה? מישהו עשה, על פי השאלון האלה, הזה, הוא מדרג את המשוגעים. כלומר, ככל שאדם משוגע לגמרי, אין לו הכרת טובה. אבל גם אדם משוגע קצת, יש לו הכרת טובה. הוא המציא שיטת טיפול מבוססת על זה, שהוא קרא לה שיטה מני. שיטה מני אמונה, ריפוי באמונה. היו פעם מאוד אכזריים כלפי חולי נפש. קשרו אותם עם חבלים במקומות אפלים, וזהו, לא עם חבלים, עם שרשראות, וגמר. לא יצאו מזה. חיו שם בתוך ההפרשות שלהם, והיה כזה חלונשיק קטנשיק, זרקו להם את השיריים של הרוחות. מאוד אכזרי. עד שבא אחד, פסיכולוג צרפתי, פינל, שחרר אותם, חשבו שהוא בזו משוגע. ומי כן עודד את המשוגעים? משוגעים אחרים. הם היחידים שהבינו אותם ועזרו להם. אפילו משוגע. יש בפסיכיאטריה שיטה שנקרא אנטי-פסיכיאטריה. זה לפעמים פועל. יש בית חולים אנטי-פסיכיאטרי. אין פסיכיאטר. אין, לא צריך. הם ירפו אחד את השני. יש צוות. מזון, ניקוי. יש חולה נפש. הוא רוצה להתאבד. הם עושים תורנות יומם ולילה לשמור עליו. שלא להתאבד. מה שקורה בבתי חולים. אחד, מורח את הקיר עם צואה. כולם באים לנקים את הקיר. הכרת טובה. אפילו אצל משוגעים. אז הוא אמר ככה, נמדוד איך דרגת הקלקול. אבל תגידו, יש אנשים, הם לא משוגעים ואין להם הכרת טובה. אני יודע, אז הם משוגעים. מי למשל? בערך כל המין האנושי כלפי עם ישראל. בערך. אין להם הכרת טובה. אחרי כל מה שעשינו בשבילם, כל מה שהיהודים עשו בגרמניה בשביל הגרמנים, כל מה שהיהודים עשו בשביל הערבים בארץ, עשו, עושים ויעשו. הם כפויי טובה. לא יאמן. בקיצור, זה מצוות ביקורים. תבוא, תגיד,
תודה רבה. נקדש לו. עד כאן.